לפני כשנה יצאו במועצות האזוריות חוף אשקלון, לחיש, יואב ושפיר מחזה לביטול ועדת התכנון והבנייה שיקמים והקמת ארבע ועדות מקומיות עצמאיות. הצערה שתמנה בחובה בשורה גדולה, אבל מבדיקה שלנו מתברר שלא הכל ורוד. הפרטים בכתבה של ריקי קרמי. אז זה בית חלומותיי כמו שהוא נראה עכשיו. כמו שאת רואה, מתי יש פרק קוצים. פה בעצם אני אמור לישון, אבל לצערי זה לא יקרה בקרוב. בכל יום כשיועד מבקר בשדה הקוצים הזה, עליו אמור להיבנות בית חלומותיו במושב גאה שבמועצה אזורית חוף אשקלון, הוא לא יכול שלא להרגיש צליטה בלב. זה הבית של אחותי. ברגע שיאשרו לי את הבנייה סוף סוף, ככה בדיוק הוא יראה. הכל כבר מוכן. הסרטוטים, הקבלנים, אפילו העציצים שאמורים לקשט את הכניסה לבית. אבל כרגע הכל תקוע בהמתנה לאישור הוועדה המקומית לתכנון ובנייה של המועצה. אני בהקפאה עם כל הרשימת מכולת הזאת. את רובה כבר יש לי. יש לי קצת דברים אחרונים שאני מחכה איתם בגלל שבעצם אין מי שיטפל לי בבקשה הזאת. סחבת. סחבת, כן. לפני כחודש נסגרה סופית הוועדה המרחבית לתכנון ובנייה שיקמים שטיפלה בתושבי המועצות חוף אשקלון, לחיש, שפיר ויואב. אך ורק כשמתי שיהיו לזה תוכניות, אז אני יכול לבקש משכנתה בהתאם לתוכניות, ורק אז אני אדע מאיפה להתחיל בעצם. לכל מועצה הוקמה ועדה מקומית עצמאית במטרה לייעל את הטיפול במתן אישורי בנייה לתושבי האזור. אבל נכון לעכשיו, משרד הפנים לא מאשר לוועדות שהוקמו להנפיק היתרי בנייה. אני אעזור לך לפי היתר, אנחנו נתקדם. בסדר? לפי היתר אני אנחה אותך מה לעשות, הלאה. יותר מ-1,000 תיקים מחכים לאישור הוועדה רק במועצה האזורית חוף אשקלון. הנה, עוד שטח. כמו שאת רואה, אני לא היחיד בסיפור הזה. המועצה כבר פנתה למשרד הפנים, והתושבים שעד כה חשבו שההליכים יקוצרו ותכננו להתחיל לבנות את בית הקבע, נאלצו לשלם יותר על הכיפאון הבירוקרטי של משרד הפנים. כל יום שאני בעצם מחכה, אני גם משלם כפול וגם זה כסף שהולך לאיבוד. כי אני סגרתי הסכמים עם חברות שצריכות לתת לי שירות, הם לא חכו לי לנצח. יעבור חצי שנה שאני מגידו, זה כבר לא אותו סכום ששילמת, צריך להוסיף. עבר זמן. במשרד הפנים אומרים שבימים אלה חתם השר על צווי הקמת הוועדות המקומיות, ולאחר פרסום הרשומות, הוועדות החלו לפעול כסדרן. אבל בינתיים, אוהד כמו יתר התושבים במועצות האלו, ייאלץ להמתין ולשלם יותר עד שגלגלי הבירוקרטיה יתחילו לזוז.